שלום לכם וערב טוב. היום הורגשה עלייה של 2 עד 4 מעלות בכל האזורים הפנימיים. זה עלייה ניכרת, בעיקר יחסית לתקופה. זה לא ישתנה הרבה מחר, וכל השבוע הזה עתיד להיות חם מהרגיל. בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו הלילה. 21 עד 22, אלה הטמפרטורות המינימום בהרים לאורך מישור החוף. 24-25 בצפון הנגב, 22 מעלות באילת, 29 מעלות. תראו מה קורה מחר. כמעט ואין אזורים שהם מתחת ל-30 מעלות, רק לאורך מישור חוף, אבל שם אחוזי הלחות מאוד גבוהים, בין 65 ל-70 אחוזי לחות. בערים אנחנו מדברים על 34 עד 33 מעלות, בצפון הנגב 35 מעלות, אילת 43 מעלות, וזה לא ממש משתנה. זה מה שצפוי לנו מחר. שלישי, ירידה של מעלה אחת בלבד, עדיין חם מהרגיל. גם ביום רביעי, גם אז שתהיה עוד ירידה בטמפרטורות, עדיין חם מהרגיל. בקיצור, כל השבוע הקרוב, טמפרטורות ברוב האזורים בארץ מעל 30 מעלות. עד כאן, וערב טוב.